סוף סוף שהיא גידלה אותי, פיתחה אותי, והרבה ערכים קיבלתי ממנה. באקציה הראשונה בצ'ורטקוף 1942. רגע, לא לזוז, זה ייחודי. איפה שרה? שמוליק. יש עוד מישהו שרוצה לשים שלט? איפה קובלר? אבל זה... הקבר משם, אז זה פה. הקבר לא קבר. רבותיי, פה הקבר למטה. אדמה שקעה. לא, זה הקבר. אז אני אומר, זה אחר כך. מה זה היה גבוה? זה היה גבוה. אבל תראי לי, אותו אני ממש לא רוצה במציאות. פתאום שאני אומר את זה משהו. 41. בחמש שנים זה כבר עומד. מי הקים? יהודים הקים. רגע, תספר. היו השליט הפליטה. מה זה? אז בשבילו, זה לא קשור. כמה היה אבא של סימחה. אבא של סימחה היה. רגע, עוד מילה אחת אני רוצה להגיד. לא, אל תגיד. אתם כבר קראו... עכשיו שאנחנו נדעים בבית ספר כזה. שאומרו, מי שלא יתייצב, יוצא להורג. הרבה יותר התייצבו. ואז הם לקחו אותם, את כל אלה שהתייצבו, הכניסו אותם לחצר בית הסוהר, זה נכון, ושם אנחנו די יודעים, הייתה הסלקציה הראשונה. זה מלכה. רגיסטרציה ראשונה. שאלו, מה המקצוע שלך? מה הוא אומר? נגר, צד אחד, סנדלר, צד הזה, פועל, צד הזה. מי שאמר שהוא מורה, לא רופא,
עורך דין או משהו לצד שני, אני יודע על 365, אבל אם פה אומר, זה בכלל לא חשוב, אני לא מתמקר. אז הוציאו אותם לפה, ירו אותם, זה היה אולי אחרי יום, אולי באותו לילה, אני לא... למחרת, בבוקר שם. לא יכול להגיד את זה כרגע, אם משה אומר, אני לא, זה לא חשוב, כרגע אני גם לא יכול להגיד את זה. ואז כל הזמן הייתה התרמית הגדולה, שכביכול לקחו אותם, אבל שמעו יריות, אמרו, זה סתם היו יריות, הייתה אתם כאילו מודה, וסחטו מכל האנשים. כסף, נכון, אבל עגלה אחת נוסעה, עגלה עם מזון לקוד בולוצ'יס. אמרו שלחו אותם למחנה עבודה בורקי. נכון, בורקי ביאלקי. בורקי ביאלקי. בורקי ביאלקי. עכשיו, ופה הם אחר כך יודעים שהם פה נרצבו. במקרה הזה אני מוכרח גם לקשת. הצבא הזאת, תראו, היא פשוטה מאוד, אבל בשבילנו מדברת הרבה, זה לא שייס, וזה לא שום אבנים יקרות, זה פשוט בטון שמישהו חרט ביד, ובואו עכשיו נכבד אותם לזכרם. אני רוצה גם להבין, שהועלו על מוקד בשנות השואה תש"ה, 6 מיליון אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן בתמות מגוריהם בערים, בעיירות ובכפרים. ליתרם הובלו כצאן לטבח, למחנות הריכוז, ונספו במיטות משונות ונוראות, ונשרפו לעבר בכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים בגרמניה, בפולין ובשאר ארצות, בידי עם המרצחים הגרמני עם עוזרי תקנות. יש פה תהיה פה עוד שתי מצבות. של האקציה הגדולה, אבל זה אני... אחת של האקציה הגדולה של המוצאים. טוב, מי שרוצה להצטרף אל הקדיש, לומר כולנו יחד. אתה רוצה לומר יחד? יחד, יחד. קדל והתקדל שמי רבה, היכול ונכון וחיי בכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. אמן, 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 לילה מכל ברכתיו ושירתיו ושפחתיו ונחמתיו לאמירם ואמרם אמרו אמן. יהי שלמה רבה ושמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. עשה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. יש לי שצריך להגיד אין מלא רחמים. אין מלא רחמים שכן בר... אל מלא רחמים, שכן במרומים, דיין אלמנות ואבי יתומים, המצם מנוחה נכונה על כפי השכינה, במעלות נשים וצוררים כזוהר הרקיע, מאירים ומזהירים את נשמות הקדושים שנהרגו, קדושי בוצ'אץ' ושנשרפו במקום הזה ובמקומות אחרים ושנקברו חיים בידי הנאצים ועוזריהם, בהם צדיקים, עשי מידות ועשי אמונים, תינוקות של בית רבן, עוללים ויונקים, בגן עדן תהיה מנוחתם. לכן בעל הרחמים, יצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם, ויסתור לנו עקידתם, ותעמוד לנו ולכל ישראל זכותם, ארץ אל תכסי דמם ואל יהי מקום. לזעקתם, בזכותם נבחי ישראל ישובו לאחיזתם והדרשים לזיכרון תמיד נגד עיניך תזכתם יבואו שלום וינוחו על משכבם ונאמר אמן. אבל עשינו את המקסימום ואני אומר לכם, אם יש משהו ששומע שעשינו את זה בלב חפצה ברצון עם כוחות אליים, אבל הגענו, וזה סימן של הקשנות של היהודות, שהגענו מארץ ישראל הכובשית, עם הילדים, עם הנכדים,
ועומדים אנחנו פה, אנחנו שנמצאים פה, עם כל הכיף, אנחנו גם מאושרים שהצלחנו להגיע ממדינת ישראל החופשית המשוחררת ולהיות פה באתר של הקדושים. תהיו זכרם ברוך.